ציון חבקוק, ארץ ישראל. פה נראה לך עוד מעט? אנחנו נתחיל פה ביחיד. יש מצב שיהיה? אמן, שיגיעו, אם יגיעו. לא שזה הכיוון. לא, זה לא... עכשיו מה שקורה, הסיפור הוא כזה. כתוב תפילה לחבקוק. כתוב עוד תפילה למשה. אז הוא אומר כאן רבי שמעון, לא כתוב לאף אחד תפילה חוץ למשה רבנו ולחבקוק. אחר כך על שגיונות, לא כתוב לאף אחד שגיון. רק שגיון לדוד, נכון? בתהילים. שגיון. מה זה שגיונות? לשון שגגות. חבקוק הנביא אמר, היה פה הרב מרדכי אילון, הוא אמר, דיבר מאוד יפה על חבקוק. הוא אומר שהוא הצליח בשלושה פרקים לצמצם את כל המהות של כל העבודה של עם ישראל עם הגלות ועם הגאולה, מה שהרבה נביאים צריכים ספרים שלמים. צדיק באמונתו יחיה, וכל המאמרות שלו, על משמרתי אמודה, והתייצבה למצור, ואצפה לראות מה ידבר בי, מה ידבר בי, מה אשיב על תוכחתי. אז כל העניין, הוא בא לקודש בריחו, אומר לו, אני נביא, אני צדיק, למה צדיק ורע לו? למה אני סובל? אומר לו, קודש ברוך, בוא אני אראה לך את הגלגולים הקודמים שלך. מראה לו את הגלגולים, מראה לו מה הוא עשה בגלגולים, אומר לו הנביא, בסדר, אני מוכן לסבול, אני מעדיף לסבול, לתקן את זה. ככה כולנו. עכשיו, הוא אומר ככה, מה יתיר אלישע נביא? עכשיו מה הקשר של אלישע נביא? אז קודם כל אנחנו יודעים לגבי אלישע נביא דבר אחד, מה הוא יתיר ביחזקאל והושע? מה הקשר שלו גם לחבקוק? כתב הוא יסביר את זה, אבל אלישע, מה יותר בכל שאר הנביאים של עלמה? שהוא היה העוזר של אליהו הנביא. מה הוא היה בשביל אליהו? הנוטיל של הידיים שלו. אליהו עובר, הוא בן שפט, הוא רואה אותו חורש בשברים, אומר לו בוא, לוקח שוחט אחד מהשברים שחורש איתו, עושה להם סעודה להורים שלו, אומר להם אני הולך בנביא. הולך אחורה. אליהו בא רגע שאליהו צריך לעלות חזרה לשמיים, בסערה. אומר לאלישע, מה אתה מבקש ממני? אומר לו אלישע, פעמיים ברוחך. הוא אומר לו, בקשה טוב ביקשת, בקשה גדולה, טובה בקשת, פעמיים ברוח שלך. אומר לו אליהו לאלישע, אם תזכה לראות אותי עולה בסערה השמיים, תקבל. הוא רודף אחריו, לא עוזב אותו. עד שמגיעים לירדן, הוא ממשיך ללכת צמוד אליו. ואז באמת באים רכב וישראל ופרשיו, אבי, רכב וישראל ופרשיו, ואז לוקחים את אליהו בסער השמיים. בעלייה הזאת, אליהו מעבר לירדן, אחרי שהם עוברים את הירדן, אליהו זורק לו את האדרת שלו ואת המקל שלו. כשאלישע חוזר, רואים אותו מכה עם האדרת על המים, המים נחצים ועובר בזה. כל הבני נביאים שנמצאים על הגבעות, רואים את זה, אומרים, משתחווים לאליהו, אומרים, קיבל את הרוח של פעמיים ברוח מאליהו. עכשיו, מה הסיפור פה? אליהו עובר לאזור שנקרא שונם, שאחד המחשבות זה האזור הזה, יש מחשבות שזה מקום לטבעון, יש מחשבות שזה כפר ערבי באיזה מקום אחר. שם, ככה אומר כתוב, תחזי, מה הכתיב? ויהי היום. עכשיו, קודם כל רבי שמעון אומר, כל כתוב ויהי היום, זה ראש שנה. ויהי לשון צער, ראש שנה. והיום ויעבור אלישע אל שונם, ושם אישה גדולה, מה אישה גדולה? אלא גדולה בעובדها. לכל בני ביתה משתבחין בה. והיא עיקרה דביתה, ובגין דבעלה לא יהיה שכיח בביתה, למי עיקרה, דעיקר הוא אלא היא. מה הוא אומר פה? יש אישה אחת, השונמית, שגרה בשונם, אישה גדולה בעובדה. מה זה גדולה בעובדה? כמו אברהם אבינו, גדולה בחסד שלה. אישה שנותנת. יש לה בית, פונדק, ארבע כיוונים,
כל מי שבא, עוזרת לו לאכול. בא אלישע, יושב על השולחן, היא רואה צדיק, אין זבובים סביבו, היא רואה כל מיני סמי, איך הוא אוכל, איך הוא מתנהג, איך הוא זה. הבן אדם קולט שהיא צדיק. הוא אומר לו, תשמע, אני אוהב את צדיקים, אני רוצה לעזור לעם ישראל צדיקים נביאים. אני בונה לך פה חדר, עליית קיר. שרבי שמעון כותב, מה היה שם בתוך העליית קיר הזאת? היה שם מיטה ושולחן, כיסא ומנורה. מה זה מה שהבן אדם צריך בארבע אמותיו של קודשא בריך הוא בעולם הזה, זה מה שהוא צריך. צריך שיהיה לו כיסא לשבת כדי ללמוד תורה, ושולחן כדי לאכול עליו, ומיטה כדי לישון, ומנורה כדי שהוא יעיר לו את הכל. זה מה שהיא עושה לו. בא הנביא, נמצא שם, אומר לה, יש לו עוזר, גוחזי, הולך קורא לה, היא עומד בפתח, אומר לה, מה את צריכה גברת? היא אומרת לו, אני לא צריכה כלום, אני טוב לי, מאושרת. העוזר גוחזי אומר לו, אלישע, היא בת 90, בעלה בן 100, והיא עקרה, אין לה ילדים. מי הייתה בת 90 ומי היה בן 100? שרה. בגלל זה גם יש חבקוק, יש בו ניצוץ של יצחק אבינו. מה קורה עכשיו? אומר לה הנביא, עוד כעת חיה, עוד שנה את אוחזת בן. אומרת לו אישה, אל תחזיב את אמתך. ואומרת לו גם, בתוך עמי אני חיה, נכון? בתוך עמי. מה זאת אומרת? היא אומרת לו, אני לא לבד פה, יש עוד הרבה, אם אתה רוצה לתת לי מתנה, תן לכל שאר העקרות של עם ישראל. שנה מהיום הזה בראש שנה, שנה אחר כך, בגלל זה ההילולה שלו בכף ד' כ"ה באלול, ממש לפני ראש שנה, כל בנות ישראל העקרות נפקדות בבן זכר. בגלל זה יש גם סגולה לעץ חרוב הזה, מי שעקרה, לעשות עם זה דברים מסוים, לקחת את בעלים, להשקות, ואני שומע כאן הרבה סיפורים, אנשים נפקדים, 12 שנה. מה יש לו גדולות כמו רבי שמעון נגיד? הוא, תראה, רבי שמעון אומר הוא גדול ממני, זה נביא, רבי שמעון חי 600 שנה אחר כך, אחריו, 400 אחריו, וזה נביא, זה בבית ראשון, שהיה לו עם נבואה. עכשיו רבי שמעון זה רבי שמעון, כן, עכשיו רבי שמעון זה רבי שמעון, אין לי השגה, כולם, עם ישראל, כולם צדיקים, אבל הוא כותב עליו. עכשיו מה? הילד הזה נולד, אחרי 7-8 שנים נפטר מן העולם. הולך לעבוד עם אבא שלו בשדה, אומר לאבא, ראשי עליי כגלגל, עד שמגיע הביתה מביא אותו לאמא, נפטר מן העולם. הולכת האמא, משכיבה אותו על המיטה. הזוהר הקדוש במקום אחר מציין, ואחד מחכמי ישראל, שלמה הוא נפטר. כי כל בן אדם בעולם הזה צריך ליישם את הייעוד שלו. שמשון, אפילו הגיבור, הוא לא יישם בדיוק את הייסוד שלו. אתה ואני קטון מלהגיד, בגלל זה הוא מת כמו שהוא מת. הוא היה צריך להיות במדרגה אחרת. אז הרבה לכל אורך ההיסטוריה. גם הוא נפטר ממנו, כי הוא לא צריך לעבוד בשדה. הוא מדרגה רוחנית מאוד גבוהה, הוא נולד למדרגה רוחנית. תכף תבין, נפטר מן העולם. האמא הולכת משכיבה אותו על היד גג, על המיטה של הצדיק. ורצה לכרמל לקרוא לאלישע. עכשיו אני אספר לכם, אני סיפרתי את זה לקבוצה של אנשים, את הסיפור הזה, ואיך שאמרתי להם את זה, שהיא רצה לקרוא לאלישע, ביום לפני השריפה, עלה לי איזה זיק, לא הבנתי מה זה. היה כאילו איזה משהו, לא הבנתי מה קורה פה. אז צדיקים מעבירים לנו איזה מה. רצה לקרוא לאלישע מהכרמל, אלישע מגיע, בהתחלה הוא שולח את גוחזי עם המטה שלו. הוא לא מצליח, אני מקצר את הסיפור, הוא לא מצליח להעיר את הילד. כי הוא מגיע בינתיים אלישע, שם את הילד, מסובב סביבו 7 פעמים, גוהר עליו. יד אל יד, רגל אל רגל, פה אל פה, מחיה את הילד. מה הוא עושה? ניצוץ פעמיים בהוכחה שהוא קיבל מאליהו, מעביר לילד. הילד הזה זה חבקוק. למה קוראים לו חבקוק? אמא שלו קרא לו חיבוקי, קיבל חיבוק ראשון, שהיא גרמה לאיזשהו, מהצדקה שלה, מהחסד, מהאהבה שלה של עם ישראל, צדיקים. גרם שהוא ייוולד, ועכשיו אלישע מעביר לו עוד חיבוק. מהקדוש ברוך הוא נותן לו את הרוח של אליהו הנביא. אז המדרש אומר דבר כזה, שיש פה, תראה, אני קוטון, אני מגיע לפה ללמוד קצת, אבל מגיעים לפה צדיקים, לילות שלמים, חכמי ישראל, באמת, מיוחדים. אני לא רוצה להגיד שמותם מכבודם, ואז יש פה, אומרים, שורש של אליהו הנביא ושל אלישע, זה ברור, הרוחות שלהם נמצאות פה יחד איתו. חוץ מזה יש בו משהו ביצחק אבינו, כמו עקדה, הוא בגיל 90, בגיל 80. חוץ מזה יש בו משהו כמו תפילה למשה,
שורש של ניצוץ של משה ושורש של דוד שיגיון. עכשיו אני אגיד לכם עוד משהו יפה, שימו לב שהשמות חבקוק זה ח' ב' ק' ו' ק', אתם רואים את השם? אם תחברו את הח' והב' יוצא י', זה י' כ' ו' כ'. עכשיו אם תחברו את הקוף ואת הקוף, זה יוצא ר', זה יוצא חרוב או חורב. לשון אליהו שלח לחורב עם הסיפור שהוא בורח, והחרוב זה הלשון החרוב הזה שיש לו סגולות. זה יש משהו שקושר את החרוב? כן, בין השאר. עכשיו יש עוד משהו. חבקוק בגימטריה זה ראיו. ראיו, על פי הקבלה זה שם קדוש, ר' י' ו', שיוצא 3 פעמים אב. אב זה שם גבוה של הוויה, של י' כ' ו' כ', זה השם הכי גבוה, לשון חסד. אם תעשו אב, עין ב', זה יוצא חסד. וראיו זה יוצא גבורה. גבורה זה יצחק. אז יש כאן שילוב מדויק של כל הנתונים, שהאמא היא אשת חסד, שהיא עשתה חסדים, ועוד חסדים, ועוד חסדים, 3 פעמים, והיא קיבלה את זה. עכשיו רבי שמעון אומר עוד דבר מעניין, שהחדר הזה... יש פה גם תקוק, כמו הרב קוק. יש כאלה שאומרים, זה גם שמעתי. שמעתי, אבל מה? עוד דבר, קטן, וזה פה אני אסיים. שהקדושה פה, הוא אומר שהוא עושה לו, וכאן רבי שמעון מתעכב בזוהר, וכרגע אני כבר לא רואה אותו חשוך כאן, הוא מתעכב על נושא של החדר שהיא עושה לו. היא עושה לו חדר שיש שם מיטה ושולחן כיסא ומנורה. וכאן כתוב ככה, מיטה ושולחן וכיסא ומנורה. במקור אחר כתוב אחרת, כתוב כיסא, שולחן, מנורה ומיטה. והוא גם מתעכב בכלל מה העניין הזה. שימו לב עוד דבר מעניין. בתוך סוכה, אתם יודעים שבסוכות, סוכה, להתפלל בסוכה זה אפילו מדרגה יותר גבוהה מאשר בבית כנסת. מדרגה מאוד גבוהה להתפלל בסוכות, בתוך הסוכה. ללמוד שם, הכל לעשות הכל. כי השכינה שורה שם. ולמה? כמו שאמרתי, 4 אמותיו של קודש הבריך הוא יש, אין לקדוש ברוך הוא בעולם, אלא 4 אמות של הלכה. מה זה? 4 אמות שלנו? הלכה. מה זה? קודש הקודשים של בית המקדש. וקודש הקודשים של בית המקדש, הסוכה היא כמו קודש הקודשים. אותו חדר שהיא עושה לו, היא אותו מדרגה. המנורה משולה למנורה שבעירה. והשולחן שלפניה, שולחן הלחם הפנים, כשולחן. והמזבח כמיטה. כל חלק שנמצא בכרובים, כל חלק שנמצא שם, מסמל את אחד מהחלקים האלה שבהם צריך בתוך הקודש קודשים, שזה הכנה לקדוש ברוך הוא, שזה גם הכנה לנו למדרגה הגבוהה שלנו. וזה חבקוק, צדיק יסוד עולם. זהו, אני יכול להגיד לך רק דבר אחד. אני לומד פה כל מיני דברים, וכל מה שאני לומד פה, מהיר חזק. מי שמגיע